היי, ברוכים הבאים לערוץ פיסטוק שואו. כבר גיליתם עובדות מגניבות על מאכלים, וממש אהבתם את הרעיון. אז החלטתי לעשות סרטון המשך, והפעם עם דברים טעימים במיוחד. מספר 1. מי מאיתנו לא אוהב נוטלה? זהו אחד מהמאכלים האהובים ביותר בעולם. ולא רק אהובים, ממרח נוטלה עם פרוסת לחם מתפרסם כמאכל בריא. אבל כמו שכבר הבנתם, זה לא נכון. אתם בטח חושבים שנוטלה זה ממרח שוקולד, אבל זה לא בדיוק ככה. נוטלה מורכבת מ-50% סוכר, 20% שמן דקלים, 10% אבקת חלב, 10% קקאו ו-10% אגוזים. ותסכימו איתי ש-10% קקאו זה אפילו בערך לשוקולד. מספר 2. אוהבים פיצה? גם אני מאוד אוהב. אבל אני בטוח שלא ידעתם שפעם באיטליה פיצה הייתה מאכל של עניים, שפשוט מרחו רסק עגבניות על חתיכת בצק עגולה, פיזרו גבינה ושלחו לתנור. יצא להם מאכל פשוט וזול. אבל ההגדרה הזו, זול, ממש לא מתאימה לפיצה הכי יקרה בעולם, שנמכרת בניו יורק במחיר של $2,700. וזה אפילו לא פיצה ענקית, זה פיצה בגודל רגיל עם תוספות ממש ממש יקרות. מספר 3. מעניין למה בקרקרים יש חורים קטנים כאלה, הרי אם לא לעשות אותם, הקרקר יהיה גדול יותר. אבל מסתבר שאי אפשר לעשות קרקרים בלי חורים, כי הם מוציאים ממנו את האוויר המיותר, והופכים אותו לקרנצ'י. ואם לא נחורר אותו, זה יהיה עווה, וממש לא דומה לקרקר. מספר 4. ממה לדעתכם מיוצר הקטשופ? אחד הרוטבים הכי פופולריים בעולם. בטח כולכם תגידו עגבניות. אבל לא, אמנם בחלק מהקטשופים אפשר למצוא עגבניות, ובדרך כלל קטשופים כאלה יותר יקרים. אבל ברוב הקטשופים אין עגבניות בכלל, והתחליף לעגבניות הוא רסק תפוחים. צבעי מאכל, חומרים משמרים, חומרי טעם וריח, ועוד הרבה הרבה דברים לא הכי בריאים. מספר 5. כולנו שמענו על התחממות כדור הארץ וההשלכות שלה, אבל ידעתם שיש מאכלים שעוד מעט ייעלמו מהעולם? טוב, אולי לא ייעלמו, אבל הם בטח יהיו הרבה יותר יקרים, ולא כולנו נוכל לקנות אותם. אני מדבר על בננות, שוקולד ודבש. אלו הדברים שאנחנו אוכלים די הרבה. ולצערנו את הבננות משמידה מחלת פנמה, חלק מהדבורים כבר לא מסוגלות לייצר דבש, ופולי הקקאו נכחדים. אז תשמרו על הסביבה, ואם לא נזרוק פלסטיק לפח הכתום, לא יהיה לנו יותר שוקולד. יש עוד המון סודות ואני אספר על כולם בפרקים הבאים, אז אל תשכחו לשים לייקים ולהירשם כדי לא לפספס אותם. תודה לכם וניפגש בסרטון הבא. ביי!